אחרי שזיהינו פער בין ההתנהגות המצופה מהמערכת להתנהגות בפועל, אנחנו פותחים באג, פותחים אובייקט שמתאר, מכיל את כל המידע על התקלה שזיהינו. למה תקלות קורות באופן כללי? הן יכולות לנבוע מבעיות טכנולוגיות, בעיות אינטגרציה בין רכיבים במערכת, טעויות אנוש, חוסר ידע של המפתחים, חוסר הבנה, אפיון לא נכון, אפיון חסר, מערכות ישנות, חוסר תמיכה של מערכות מסוימות וכדומה. יש הרבה סיבות לתקלות. אז כאמור, אחרי שזיהינו את התקלה ופתחנו את אותו אובייקט במערכת לניהול תקלות, אנחנו צריכים לנהל את ה-life cycle של הבאג. לכל באג יש life cycle, מחזור חיים. אנחנו בהתחלה משייכים אותו למפתח או למישהו שאמור לקדם אותו. אנחנו עושים בקרה על התקלה, רואים שהיא מקודמת, רואים שהיא מובנת, ואחר כך בסוף הוא נבדק ונסגר כשהתקלה תוקנה, ואנחנו רואים שבאמת המערכת מתנהגת בצורה צפויה כפי שרצינו. יש הרבה כלים שיכולים לעזור לנו לנהל תקלות, הכלים הנפוצים, ג'ירה, רלי, גיטה, בגזילה, יש הרבה כלים שיכולים לעזור לנו לנהל את המחזור חיים של התקלה שאותה אנחנו מתעדים. יש כלל שאומר שעדיף לאמץ מערכת לניהול תקלות שהיא כבר בשימוש בתוך הארגון לפיתוח. כלומר, אם מפתחים ב-TFS, אז המערכת לניהול תקלות תהיה גם ב-TFS. אם המערכת מנוהלת בצורה אחרת, אז עדיף לאמץ כלי אחר. כל מערכת יש לה את הזיהוי שלה ואת האיכות שלה. כל מערכת יש לה שוני מסוים. לג'ירה יש הרבה מאפיינים ש... יכולים לסייע, היכולת שלנו לשייך את הבאג ל-user story ספציפי, לתת לו מאפיינים, לשייך אותו למשימות. אז כשאנחנו מתעדים באג בג'ירה לדוגמה, שזו מערכת קלאוד לתיעוד תקלות, אז אנחנו יכולים לקבוע את התיאור של הבאג, לשייך אותו למישהו מצוות הפיתוח, ולאפיין אותו מבחינת אטריביוטים שלו לפריוריטי, איזה דחיפות יש לו מבחינת התקלה, מה הסטטוס, מי האונר, מי בעל התקלה, וכדומה. זו דוגמה לטופס של תקלה. לדוגמה, מצאתי תקלה, בואו ניתן איזושהי דוגמה. נניח שהגעתי לאתר למחירת מוצרים, ואני רוצה להוסיף אותו לעגלת הקניות. ההתנהגות המצופה הזה, שאני אלחץ על הכפתור האדום אוסף, זה ייכנס לרשימה של הסל שלי. אני לוחץ על אוסף, מחכה, ואני פה רואה שההתנהגות היא התנהגות הצפויה, המוצר יתווסף. אם אני רוצה לשנות את המספר של הפריטים שהזמנתי, אני לוחץ על התקן, ואני רואה שהמספר הותקן. אבל אם זה לא היה כך, המוצר לא היה מתעדכן לפי העדכון שעשיתי, לפי הפעולה שעשיתי כמשתמש, אז הייתי פותח פה תקלה, והייתי אומר שההתנהגות המצופה היא שבהינתן שאני מעדכן כמות של מוצרים מוזמנים, אני אראה את העדכון הזה בסל הקניות. אחרי שזיהיתי את הפער הזה בין ההתנהגות המצופה להתנהגות בפועל של המערכת, מול ההתנהגות של